בישראל פסק דין של בית משפט זה לא תמיד סוף הסיפור. למעשה, לפעמים זאת רק ההתחלה. היום אנחנו נצלול לעומק של מערכת ההוצאה לפועל. ננסה להבין איך כל המנגנון הזה עובד, גם מהצד של מי שזכה במשפט ומחכה לכסף, וגם מהצד של מי שפתאום נדרש לשלם. אז קרה בלתי יאמן. בית המשפט פסק לטובתכם. הצדק יצא לאור. החוק לצדתכם. אבל רגע, איפה הכסף? הוא עדיין לא בחשבון הבנק. ובכן, הפער הזה בין הניצחון המשפטי לבין קבלת התשלום בפועל, זה בדיוק המרחב שבו פועלת מערכת ההוצאה לפועל. ובצד השני של המתרס, הרגע הזה שבו מגיע מכתב רשמי מההוצאה לפועל, יכול להיות מלחיץ, אין ספק. אבל חשוב מאוד לזכור, זה לא סוף העולם, יש מה לעשות, יש אפשרויות, וההבנה שלהן היא בעצם המפתח להתמודדות נכונה עם הסיטואציה. אוקיי, אז בואו נפרק את זה. הדבר הראשון שחייבים להבין על ההוצאה לפועל זה שהיא לא בית משפט. היא לא שופטת, היא לא קובעת מי צודק. תחשבו על זה ככה, אם בית המשפט או המחלקה שאומרת מה צריך לקרות, ההוצאה לפועל היא הזרוע הביצועית. זו שדואגת שזה באמת יקרה, היא המחלקה המבצעת. אז מה התוכנית שלנו להיום? נתחיל עם מי שמנהל את העניינים, בעלי התפקידים. אחר כך נראה איך תיק בהוצאה לפועל בכלל נולד ומה המשמעות של אותו מכתב האזהרה המפורסם. משם נבחן את כל האפשרויות שעומדות בפני החייב, נכיר את מסלולי הגבייה השונים שיש למערכת, ובסוף ננסה לזקק את כללי המפתח להתנהלות נכונה בתוך המערכת הזאת. טוב, אז קודם כל בואו נכיר את השחקנים המרכזיים. כדי להבין איך המערכת עובדת, צריך לדעת מי מפעיל אותה. זאת נקודת מפתח ראשונה וחשובה מאוד. בראש כל לשכת הוצאה לפועל עומד הרשם. חשוב להבין, להחלטה של הרשם יש בדיוק אותו תוקף משפטי כמו להחלטה של שופט בבית משפט. זה לא סתם פקיד, זה גוף עם סמכויות אכיפה אדירות. יפה, אז איך בעצם חוב כספי הופך לתיק רשמי בהוצאה לפועל? בואו נראה מהן הדלתות המרכזיות שדרכן נכנסים למערכת. באופן כללי, המערכת מתעסקת בעיקר בחובות כספיים ברורים ומוגדרים. למשל, פסק דין מבית משפט שקובע סכום לתשלום, צ'ק שחזר, חוב משכנתה, היא פחות נכנסת לעניינים הצערתיים או לסכסוכי משפחה מורכבים. אבל, ויש פה אבל ענק, יש חריג אחד בולט וסופר חשוב. דמי מזונות. את זה בהחלט אוכפים דרך ההוצאה לפועל, ועם כלים מאוד משמעותיים. אז למה בעצם צריך לחכות? הרעיון פשוט. לתת לחייבי הזדמנות, תקופת חסד כזאת, לשלם את החוב מרצונו החופשי, לפני שהמכונה הכבדה של ההוצאה לפועל מתחילה לעבוד. אבל שימו לב, החוק רואה בחובות מסוימים, ובעיקר מזונות, סוג של מקרה חירום שמצריך טיפול מיידי, בלי לחכות בכלל. אוקיי, אז התיק נפתח. מרגע זה יש מסמך אחד שהופך להיות מרכז העניינים. כאן אנחנו מגיעים לנקודה הכי קריטית בתהליך, והיא קבלת האזהרה. זה לא עוד מכתב, זאת ההודעה הרשמית על פתיחת התיק. מהרגע שהמסמך הזה נמסר לחייב באופן אישי, השעון מתחיל לתקתק באופן רשמי. טוב, אז בואו נעבור צעד ונראה איך הדברים נראים מהעיניים של החייב. קיבלתם את האזהרה, זה לא סוף הסיפור, אלא צומת החלטות. אז מה עושים עכשיו? האפשרות הראשונה והכי פשוטה היא כמובן לשלם את החוב ולסיים עם זה. אם זה לא ריאלי, אפשרות שנייה היא להכיר בחוב, אבל לבקש לפרוס אותו לתשלומים. אפשרות שלישית היא לבקש חקירת יכולת, שבה בעצם הרשם בוחן את המצב הכלכלי וקובע מהו התשלום החודשי שאפשר לעמוד בו. ובמקרים מסוימים, כמו צ'ק שחזר, אפשר גם לטעון שהחוב עצמו בכלל לא מוצדק ולהגיש התנגדות. והטבלה הזאת היא ממחישה הבדל משפטי קריטי, אז כדאי להקדיש לרגע. התנגדות זו טענה שאומרת, רגע, החוב הזה בכלל לא קיים. הטענה הזאת עוצרת אוטומטית את כל הליכי הגבייה ומעבירה את הכדור לבית המשפט שיחליט. לעומת זאת, טענת פרטי אומרת משהו אחר לגמרי. היא אומרת, החוב היה קיים, אבל כבר שילמתי אותו. הטענה הזאת נדונה בפני הרשם עצמו, ובדרך כלל לא עוצרת את ההליכים בזמן שהיא נבדקת. זה הבדל עצום. יפה. עכשיו, המערכת לא מתייחסת לכל החובות באותו אופן. אפשר לחשוב על זה כמו נתיבים שונים בכביש מהיר. כל נתיב מיועד לסוג אחר של רכב. בואו נכיר כמה מהמסלולים המרכזיים. מסלול השטרות, למשל, הוא דוגמה קלאסית. אם קיבלתם צ'ק שחזר, אתם לא חייבים לנהל תביעה ארוכה ומייגעת בבית משפט. אפשר פשוט ללכת ישר להוצאה לפועל ולהתחיל בתהליך הגבייה. זה בעצם מסלול עוקף בית משפט, שכל המטרה שלו היא מהירות ויעילות. כשמדובר בחובות קטנים יחסית, עד 25,000 שקלים, יש את המסלול המקוצר. זה סוג של מסלול שגר ושכח. הזוכה מגיש את הבקשה, ומאותו רגע המערכת לוקחת פיקוד. במשך 8 חודשים היא מנסה באופן אקטיבי לגבות את החוב, למשל על ידי הטלת עיקולים. זה פתרון שחוסך לזוכה את ההתעסקות השוטפת בתיק.
וכאן אנחנו מגיעים למסלול הכי חזק והכי רגיש שיש במערכת. המדינה רואה בחוב מזונות חוב קדוש, כי בסופו של דבר רווחתם של ילדים תלויה בו. לכן מסלול הגבייה שלו הוא אגרסיבי במיוחד. הוא מנוהל באופן יזום על ידי המערכת, וכולל סנקציות חריפות שפשוט לא קיימות במסלולים אחרים, כשהחמורה מכולן היא האפשרות להטיל מאסר על חייב. אוקיי, אז עברנו על התהליכים, על המסלולים. בואו ניקח צעד אחד אחורה וננסה להבין את ההיגיון, את הפילוסופיה שעומדת מאחורי כל המערכת המורכבת הזאת. אם יש דבר אחד שצריך לקחת מכל ההסבר הזה, זה העיקרון הזה. המערכת מגיבה באופן ישיר להתנהגות של החייב. חייב שמשתף פעולה, שמראה נכונות, שמציג את המצב שלו כמו שהוא, כמעט תמיד יקבל הסדר תשלומים נוח. לעומת זאת, מי שמתעלם, מתחמק, מנסה להבריח נכסים, יפגוש מהר מאוד את הצד הקשוח והנוקשה של המערכת, שכולל עיקולים, הגבלות ולחץ מתמיד. וזה אולי המסר הכי חשוב כאן. למרות שהכלים של ההוצאה לפועל יכולים להיות מאוד קשים, המטרה הסופית היא לא להעניש את החייב. המטרה היא פשוטה, לגרום לו לשלם את מה שהוא חייב. כל הלחץ, כל העיקולים הם אמצעי, לא המטרה. הם נועדו להביא את שני הצדדים לשולחן ולמצוא פתרון שיסיים את הסאגה. ונסיים עם שאלה למחשבה. בסופו של דבר, כל המערכת הזאת חיה על מתח תמידי. המתח שבין הצורך לאכוף את החוק ביעילות ובנחישות, לבין ההבנה שמולנו עומדים בני אדם שלעיתים נמצאים במצוקה כלכלית אמיתית. השאלה איפה בדיוק עובר הגבול בין אכיפה לענישה, זו שאלה שהמערכת מתמודדת איתה כל יום, והיא זאת שהופכת אותה למקום כל כך מורכב וטעון. תודה רבה על ההקשבה.